ברוכים הבאים ל-LTM, פירוק תרגילים בפחות מדקה, מה? וחזרה לקטלבל, טורקיש גדאפ מאמורה, ואנחנו נדבר על המנח של כף הרגל האחורית, וטעות רווחת שאני חוזר, רואה חוזרת על עצמה שוב ושוב. אנשים יקרים שלי, באמא שלכם, רגל אחורית צריכה להיות בפלקס, ולמה? כי יש שם בוהן. למה יש שם בוהן? כי זה נקודת אחיזה. במנח של פוינט, כמו שאתם רואים עכשיו, זה קעקע. כי א' הקרסול נשבר, כי שמים עליו לחץ, ב' יש לי רק רגל אחת לעלות איתה, וג' אין לי בסיס רחב לדחוף ממנו משקולת כבדה. אז, פעם הבאה שאתם מעמיסים משקולת, שימו רגל אחורית בפלקס. תנסו, תהנו, וניפגש בסרטון הבא.